התפיסה המדינית-ביטחונית של ראש הממשלה ויושב ראש הליכוד בנימין נתניהו? מפלגת הליכוד לא פרסמה מטה בעשור האחרון, אך הנה כמה דברים שקרו בפועל. ב-2004 נתניהו הצביע בעד תוכנית ההתנתקות. בהמשך, התפטר מתפקידו בממשלה בשל התנגדותו ליישום התוכנית. בשנת 2009, בנאום בר אילן, הודיע נתניהו שהוא תומך בפתרון שתי המדינות. בשנים האחרונות קידם נתניהו הכרה אמריקאית ברמת הגולן, ובירושלים כבירת ישראל, ואת העברת השגרירות לשם. בשנה שעברה הוא קידם סיפוח חד צדדי, אך עצר את המהלך סמוך לחתימת הסכמי אברהם עם איחוד אמירויות, מרוקו ובחריין. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.